שלום לכם. היום אני רוצה לגלות לכם סוד נפלא בשם רבי נחמן מברסלב, בשם הזוהר הקדוש, שקשור לרפואה שלכם, שקשור לבריאות שלכם, שקשור לברכות שאתם מברכים לפני שאתם אוכלים. שמה צריך לברך? קודם כל, כל הטבע כולו שייך לקדוש ברוך הוא. כתוב בגמרא שמי שלוקח משהו ממישהו אחר בלא רשות הוא נקרא גזלן. גם אדם שלוקח מהטבע אוכל ולא אומר תודה למי שאמר והיה עולם, הוא נקרא גזלן. זה מה שעשה אברהם אבינו. אברהם אבינו לימד את כל בני העולם לברך לפני שהם אוכלים. תדעו לכם רבותיי, רוב בני העולם לא יודעים את הסוד הזה. יש רבי יהודים גם שלא יודעים את הסוד הזה. אבל היום אנחנו נלמד כמה גדולה המעלה של מי שמברך לפני שהוא מכניס את האוכל לפה. כמה זה מושך לו רפואה, שפע, ברכה, חיים, מזונות. רבותיי, שימו לב מה כתוב בספרים הקדושים. אפילו גוי שירצה לברך על המאכלים שהוא אוכל, יכול לברך. ומותר לנו לענות אחריו אמן, למרות שגוי, שבע בני, גוי אינו חייב לברך. כתוב, בני נוח פטורים מלברך. אני רוצה לקרוא לכם מה החשיבות הכל כך גדולה בברכות שאנחנו מברכים. קודם כל, מאכל אותיות מלאך. כשאדם מברך על המאכל, הוא בורא מלאכים. מאכלים, מלאכים. ככל שאדם מברך יותר, הוא בורא יותר מלאכים. רק אל תאכלו יותר מדי, שלא תתנפחו ותתפוצצו. אנחנו צריכים לשמור על בריאות. נפש בריאה בגוף בריא. עוד דבר, רבותיי, כתוב, ראשי תיבות חיל בלע ויקיענו מבטנו ירושנו אל. יש ניצוץ שבלוע בתוך פרי. וכשאני מברך, אני מתיר אותו והפרי מקיא אותו. ואז אני אוכל את הדבר הזה, אני אוכל את הדבר הגשמי הזה, אבל אני נהנה מהחיות הרוחנית שלו. כל דבר שאתם אוכלים, יש לו חיות רוחנית. וכשאתם מברכים, אתם זוכים גם להנות ולינוק מהחיות הרוחנית שלו. וכך אומר רבי נחמן מברסלב, כל מלאך מקבל את החיות שלו מהדיבור. ואין לך עשב, אני קורא לכם בפנים, אין לך עשב ועשב מלמטה, שאין לו ממונה עליו מלמעלה, שאומר לו גדל. זאת אומרת, לכל דבר בעולם הזה יש מלאך ממונה. וכשאני מברך, אז אני מקבל כוח מאותו מלאך. ואני קורא לכם מה אומר רבי נחמן בתורה נ"ז. התורה נותנת כוח למלאכים, והמלאכים משפיעים על העשבים, והעשבים מרפאים בכוח התורה. אבל אם לא ברכתי, אז איבדתי את הרפואה של אותו פרי. לכן הרבה אנשים מנסים להתרפא על ידי כדורים, על ידי עשבים, על ידי כל מיני תרופות סבתא, ולא תמיד זה מועיל להם. למה? כי הם לא מברכים. אם תתחילו לברך על מה שאתם אוכלים, תראו רפואה שלמה. ולא זו בלבד, כתוב בסוד שהמאכלים שאני אוכל, יש בהם ניצוצות קדושים. והניצוצות האלה קשורים לאבא שלי ולאמא שלי. זאת אומרת, כשאני אוכל, אני גם מתקן ומועיל לאבא שלי ולאמא שלי. ולא זו בלבד, אני גם מתקן את עצמי. זה מועיל לתיקון פגם הברית. חס ושלום, גבר נשאל בזרע לבטלה, מוציא זרע לבטלה, ראשי תיבות, מזל. וכשאני אוכל, אז העשבים נאמר בהם ככה. ותוצא הארץ דשא, עשב מזריע זרע למינו. אמרו חכמים, מזריע זרע למינו, ראשי תיבות מזל. יבוא המזל, הברכה שאני מברך על האוכל, ויחפר על המזל, מוציא זרע לבטלה. וגם אישה שהלכה בחוסר צניעות. כתוב ממשבצות זהב לבושה. אישה שהלכה בחוסר צניעות, נפגע המזל שלה. איך היא תתקן? תלך בצניעות ותקפיד לברך על מה שהיא אוכלת. ואז תזכה שיהיה לה ברכה מרובה. עוד כתוב רבותיי, סוד גדול, רעיון נפלא, לפני שאדם אוכל אכילה גדולה, טוב שיאמר מזמור חף ג' בתהילים. למה טוב שיאמר מזמור חף ג' בתהילים? כתוב במזמור הזה, מזמור לדוד אדוני רועי לו עשר. יש במזמור הזה זן תיבות, והמזמור הזה מקדש את האכילה של האדם. ועוד כתוב רבותיי, אגב זה מובא בפרי עץ חיים, בשער קריאת שמע שעל המיטה, באות י' א', בשם הארי הקדוש. בכלל מי שאומר קריאת שמע של המיטה, מתקן תיקון גדול בנשמתו, והורג 1125 מלאכי חבלה, אבל זה בקטע אחר כבר נלמד שיעור בנפרד. עוד דבר, אומר מוריחיים סינואני, מגדולי המקובלים, היה ראש של הלמד וב צדיקים, אם ראית בית שאין בו ברכה, סימן שלא מברכים בו. לכן אם יש לכם בבית בעיות, או אם יש אדם שלא מתחתן הרבה שנים, או אם יש זוג שאין להם ילדים הרבה שנים, או אם יש בעיות בשלום בית או משברים, להקפיד לברך לפני ואחרי האוכל ותראו ישורות. תעשו את זה שלושה חודשים וכל המזל של הבית ישתנה. הכל יתהפך, וזה לא אני אומר. מוריחיים סינואני, מגדולי מקובלי תימן, אומר את זה. ועוד דבר, רבותיי, אומרים רבותיי, שמי שפוגם באמונת חכמים ולא מברך, מזלזל, מה, לא צריך לברך, אזי אין רפואה למכתו. הוא קיבל איזה מכה, קיבל איזה חולי, אין לו רפואה, כי הרפואה שלו תלויה בברכה שלו. כי המלאכים שממונים על הרפואה, הם יכולים לפעול רק מכוח הברכה. אם אדם לא מברך, אז יש להם כוח חלש לפעול. לפעמים יש אנשים שיש להם גם רפואה, אבל חלשה. אם תברכו,
תגדל הרפואה שלכם. נסכם. אדם שמברך מתקן את הנשמה שלו ומעלה אותה. אדם שמברך מתקן ניצוץ נשמת הוריו שנמצא בתוך המאכלים. זוכה לתיקון פגם הברית שנרמז בפסוק חיל בלע ויקיינו ורומז לחיים, בנים ומזונות, ראשי תיבות. וזוכה לאריכות ימים ושנים ופרנסה בשפע. יהי רצון שנזכה לברך על מה שאנחנו אוכלים ולא לשכוח לכוון. שאדם אומר את הברכה הוא בורא למלאך גוף חיצוני, שאדם מכוון, הוא בורא פנימיות למלאך, ואז יש כוח לרפא את האדם. איך מכוונים? אומרים, ברוך אתה השם, עוצרים, חושבים בלב, אדון הכל היה, הווה ויהיה. אלוהינו, עוצרים, חושבים בלב, תקיף, בעל היכולת ובעל הכוחות כולם. מלך העולם, בורא פרי העץ. מי שיצליח לכוון גם בברכות, אז הישועה שלו תבוא מהר מאוד. אם הוא לא מכוון, גם תהיה לו ישועה. אבל אם הוא מכוון, הוא עושה לפנים משורת הדין, הוא עושה מעל הטבע, יזכה שיהיה לו ישועה מעל הטבע. ואגב, הברכה והכוונה זה הלכה בשולחן ארוך. היא רצון שנזכה לברך ונזכה לכוון, וכל החיים ברכה לא תמוש מביתכם לעולם. וכדי שאנשים אחרים יבינו את הזכות שלהם להיוולד כיהודים ולדעת את כוח הברכה, תעביר להם את הסרטון הזה, שגם הם יזכו לברך. אפילו גויים יכולים לברך. אז אנחנו על אחת כמה וכמה. בואו נברך ונמשוך ברכה ושפע למשפחה, לבית ולעולם כולו. ברוכים תהיו.